יש סיפור על איזה עשיר אחד, קמצן גדול, שהגיע אליו עני, והעשיר הזה כילאי, לא מוכן להוציא שקל מהכיס. הוא אומר לשתות, יודעת מה, יש את הדג שם מלפני כמה שבועות, אולי תדני את זה לעני. עכשיו הדג הזה היה במצב, השם ירחם, העני הזה אכל את הדג, חטף קלקול קיבה, הסתבך, בא אליו העשיר, ביקר אותו, אחרי כמה זמן לצערנו, היה צריך להתאשפז בבית החולים, נדבק ממשהו, והשם ישמור, השיב את נשמתו לבוראה. העשיר הגיע להלוויה. כשהוא חוזר הבית, הוא אומר, אשתי היקרה, תראי מה זה, כמה מצוות עשינו עם דג אחד. גם הכנסת אורחים, גם ביקור חולים, וגם הלוויית המת. השם ישמור ויציל. מה אני רוצה להגיד בזה? תראו, כתוב במשנה, שבאמת הכנסת אורחים, ביקור חולים, הכנסת קלה, יש גורסים הלוויית המת, זה מהמצוות שאדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. מצוות גדולות מאוד, זה חסדים עצומים. אבל איך מסיים את המשנה שם? ותלמוד תורה כנגד כולם. מול כל המצוות שהזכרנו עד עכשיו, שהן מצוות גדולות ועצומות, תלמוד תורה זה מעל הכל. תמיד שאלתי את עצמי, למה כתוב תלמוד תורה כנגד כולם? היה צריך להגיד תלמוד תורה מעל כולם. תלמוד תורה חשובה מכולם, יתרה על כולם, נישאה על כולם. מה זה תלמוד תורה כנגד כולם? כאילו כנגד זה יותר מזכיר לנו קונטרה, משהו שהוא כנגד. כשחשבתי על זה, עלה ברעיוני דבר בסייעתא דשמיא. כל המצוות שמנינו כאן בעצם מעידות על חיסרון. אני אומר למשל, הכנסת כלה, הכלה הזו ענייה, אין לה דרך להתחתן. הלוויית המת, אנשים לא עלינו נפטרים. ביקור חולים, אנשים לא עלינו חולים, וכו' וכו'. תבדקו, שלום בן אדם לחברו, בן איש לאשתו. יש מחלוקות, צריך לעשות שלום. התנא בא מתנו עצה אחת, עצת זהב, ואומר לנו התנא, אתם רוצים לחסוך את המצבים הבעייתיים האלו? אתם רוצים שיהיה פרנסה? אתם רוצים שכולם יהיו בריאים? אתם רוצים שלא יצטרכו חלילה הלוויות? תלמוד תורה כנגד כולם. אם נעסוק בתורה בעזרת השם, התורה היא שמירה, היא הגנה, היא הצלה, היא חוסכת בעיות, היא חוסכת מחלות, היא חוסכת את כל הדברים שצריכים בשביל זה להקדיש זמן. אם נקדיש את הזמן שלנו לתורה, אנחנו נראה איך אוטומט רבות מהבעיות שגוזלות לנו את הזמן נפתרות. ולכן כתוב תלמוד תורה כנגד כולם. יש מריבות בין אנשים? נלמד תורה, זה יחסך. נלמד תורה, לא נצטרך להשקיע זמן בדבר הזה. השם יתברך יעזור לנו שננצל את הזמן שלנו באמת ללימוד התורה, ונראה עין בעין איך התורה הזו חוסכת מאיתנו ומעם ישראל את כל הצרות והבעיות. אמן ואמן.